נמאס לכם קצת מ-AM, DM, EM, רוצים הרמוניות קצת יותר מעניינות, יותר מרגשות, להגיע אל ההרמוניות הקסומות, כמו בקטע הזה שקראתי לו נפלאות. אז אני מזמין אתכם לסדנה לתיאוריה פרקטית מתקדמים, לבוגרי הסדנה הבסיסית, או למי שכבר עבר את השלב הזה, בשישה מפגשים בני שעתיים, בעזרת השם נכסה נושאים כמו הבסיס להרמוניה ג'אז, אקורדים מרובעים ומעלה, יציאה מצלילי הסולם, מיקסטורות, הרמוניה שניונית, הרמוניה מודלית ועוד ועוד.